מעשים טובים שמח. הופה. אוריגוטליב. כי עושים היום רק דברים שמחים ומשמחים וטובים. ומשמחים וטובים. או, ובכן, טעות בידך. יפה. מכיוון שזה לא רק היום שעושים. עושים את זה כל השנה. נכון. והיום הזה מציין את המעשים הטובים של כל השנה בהתנדבות של המון אנשים. זה יום אחד שבו כולם עושים את זה ביחד, במקום המון אנשים שעושים את זה כל השנה בנפרד. אבל יש אנשים שנתפסים ליום, היום עושים מעשים טובים? לא, גם מחר, גם מחרתיים, גם בשבוע הבא, גם עוד 3 חודש עושים מעשים טובים. פשוט היום חוגגים את זה, כשכולם עושים את זה ביחד ורואים אחד את השני. עכשיו הבנתי את כל הסיפור, תודה רבה ללירון טעני, ושיהיה לך ערב טוב. ערב טוב, תודה רבה שהיית איתנו, באמת תודה. ובכן, איך שומעים אותי פה פתאום? האורחת הראשונה שלנו, אתה רוצה להציג אותה? אני אוהב אותה, אני מכיר אותה, אנחנו נפגשים הרבה ביפו, קוראים לה בת אל. השם המשפחה שלך, אני... כן, אז בוא נדלג, בת אל, כמו אדל, כמו ביונסה, כמו מדינה. מה? פפורה? פפורה, כן. פפורה. את שחקנית, מרצה, אשת חינוך, אנחנו מכירים מהתקופה שבה שירת בגלי צהל, אבל עוד קודם לכן... לא נכון. כילדה... מה? שיחקת במחזמר? כן. שהוא היה? אוליבר טוויסט. אוליבר טוויסט, ובמקרה... מה? כן? לא, לא הייתי בו. איי, בטח. לא, במקרה לא הייתי בו. אי אפשר לקחת אנשים כמוך על המחזה הזה. אבל רגע, ספרי לי מה... באיזה קטע, בגיל 11 לא באמת... לא ידעתי... שיחקתי במחזה. באיזה צמה למשוך. את החלט שזהו, עולה על הבמה ו... כן. איך? למה? גדלתי בקריית ים. לא היו הרבה אטרקציות. בקריית ים. היה ים. מה אני אעשה אחרי צהריים? גלישה. אסע לתל אביב, ושחק בתיאטרון, בהבימה. בהחלט. כל מיני דברים אחרים, ספורט, לא הייתי טובה, זה... לא, באמת, במקרה זה קרה, קראנו מודעה בעיתון, עשיתי אודישן, התקבלתי, וחיידק המשחק פלש לגופי. זה לא כמו הורים שאומרים, כן, זה טוב להיות ילד כוכב, לא היו שם הורים ש... לא, להפך, היו לי איומים, כאילו מאמא שלי, שהיא סובייטית, היא אמרה שאם הציונים שלי יורדים, אז היא מוציאה אותי. מהצגה, ואני הייתי, כאילו הייתי נוסעת ברכבות מקריית ים לתל אביב כל יום, לומדת רק כדי שאמא שלי לא תוציא אותי משם. מבחינתי, זאת הייתה פסגת חיי בתקופה ההיא, וזה מה שהוביל להמון דברים אחר כך. אבל לא, זה היה נהדר, אמא שלי, ההורים שלי רופאים, הם לא, זה לא מה שהם... זה לא מה שהם רצו עבור. אבל עכשיו הם מרוצים, זאת אומרת, כן. זה היה עצם מין משהו שהם הסכימו בסופו של דבר, וגם דבר, היה כן. לך כאילו נחת להם ממך. אני מקווה. אבל למה? למה? באמת, מה גרם לך לרצות דווקא להיות שחקנית? תראה, אנחנו יכולים... וכבר בגיל צעיר, זאת אומרת, כל כן. הקריירה שלך, מאז היא מתעסקת, אם זה במשחק, אם זה בתקשורת, אם זה בהרצאות, אבל מה גרם לך? מה הרגע הזה שאמרת, זה המקום שלי, שם אני צריכה להיות? תראה, אנחנו יכולים להסתכל על זה בצורה... פילוסופית קצת יותר, נגיד, בעצם זה שאני קטנטנה, מגיל מאוד מאוד צעיר, מאז שהמודעות שלי קיימת, היה לי קהל. זאת אומרת, תמיד, בכל רגע נתון, יש לי קהל. עכשיו, אם תשים לב, גם יש הרבה קטנטנים בעולם, שהם הופכים להיות שחקנים או אנשי במה, כי אנחנו רגילים לזה. מבחינתי, זה שמסתכלים עליי, או זה שבוחנים אותי, זה הנורמה. נגיד, הייתי בגרמניה מזמן, ועמדתי בתור באיזה לונה פארק, אני בכלל לא אוהבת לונה פארקים, אבל עמדתי בתור עם ילדים שהם ילדים, והם בגובה שלי, ואני רגילה מפה, מהארץ, שילדים, מה זה, מי זאת, מה היא, היא בובה, היא ילדה, היא אישה, אימאלה, זה שם, בגרמניה, זה כלום. אף מילה, כי אם ילד מצביע או מסתכל, האמא באמצע הרחוב נותנת לו סתירה מול כולם. עכשיו, אף אחד לא הסתכל עליי. ואני התחלתי להרגיש ערומה. אמרתי, מה קרה? מה נשתנה? למה לא מסתכלים? למה? איפה? זה קורה לי מלא בחול. תדעי לך, לי. אני מסתובב ברחוב, בגרמניה, בתאילנד. לא מסתכלים עליי. אף אחד לא מסתכל עליי. לא סופרי אותי. גם חסר לו זה... מי זה הבוגר הזה עם המקריח? גם חסר לו מאוד הזה של, וואלה, אתה פעם היית מפורסם, לאן נעלמת מהטלוויזיה? נכון. זה הכי חסר לו. גידי גו. אז זה אחד. דבר שני, תראה, בהתחלה, עד לא מזמן חשבתי שזאת פשוט תשוקה. זאת אומרת, זה אדרנלין מטורף, אתה עולה, אתה במקצוע שהוא זוהר במרכאות, אתה עושה כל מיני דברים, מתפרנסת מלהגיד טקסטים, מלפגוש אנשים. היום אני חושבת שזה חלק מהתפקיד שלי בעולם, לא במובן אני שחקנית ואני צריכה לצאת, אני חושבת שעצם זה שנולדתי שונה, והנראות שלי היא שונה, זה איזשהו תפקיד מסוים בלהעביר איך בעיניי אפשר לחיות, מה היחס של החברה אל השונה, ומה אני חושבת
שאפשר להשיג עם כל ארגז כלים שנותנים לך. וזאת בעיניי התמצית והמהות של מה שאני עושה. זאת אומרת, אני אומרת, לא משנה מנקודת הפתיחה שלך, לא משנה מאיפה הגעת, לא משנה מי אתה, יש לנו את הכלים. אפילו מקריאת ים. אפילו מקריאת ים לאם חד הורית, עולה חדשה, עם טלטלים, קטנטנה ואישה. שזה כבר. לא יודע איך המשכת בכלל. אז אתה יודע, הייתי אמורה, היורה שלי הוא נגיד בשואה. לאן הייתי? איפה? גם יהודיה, גם קטנטנה. לאיזה טור? היו לוקחים אותך. לאיזה טור? אבל... יופי, שש דקות של שיחה, דיברנו על גרמניה, דיברנו על השואה, שמח פה. כן. בסדר, זה מעשים טובים. אין טוב בלי רע ואין רע בלי טוב. נכון. מה קורה עכשיו? יש לך מופע. כן. די מצליח עד כמה שהבנתי. תודה. אני לא יוצא הרבה מהבית. לא, לא, אני אעשה לא לך וידאו. לא בגללי, זה בגלל שבשביל אחרים אני לא יוצא הרבה מהבית. אבל כשאתה שם מוזיקה זה יפה דווקא במסיבות, באירועים. כן, אבל ברדיו זה, כמו שיש לך פרצוף של רדיו. שמעתי את המשפט הזה הרבה פעמים. גם אני שמעתי את זה. מה קורה במופע הזה? את סוכרת, עוברת על, על, על כל תחנות כן. חייך? זה מופע שבו אני מספרת את הסיפור שלי, אירועים משמעותיים שעיצבו אותי מהזיכרונות הראשונים שלי עד היום. זה מועבר בצורת סטנדאפ דוקומנטרי, סוג של מין ג'אנר כזה חדש. אני רצה איתו כבר 3 שנים, מעל 250 הופעות. ויש למופע הזה גם גרסה של הרצאה, עשיתי גם הרצאה, כי זה מה שאני עושה. אחר כך, בהמשך, נראה קטע מהסטנדאפ הדוקומנטרי. ואולי אני אראה לך חלק מהחיים שלי, שזו טרגדיה פילמוגרפית. אבל זה יוונית? לא. מודרנית. טרגדיה תימנית. טרגדיה תימנית. זה דומה? יש על זה חלק. זה דומה, ההבדל היחיד זה שטרגדיה יוונית זה בלי בצקים. טרגדיה תימנית זה עם בצקים. אבל בטרגדיה יוונית כולם מתים. זה נכון. גם בתימנית? לא, הם חיים לנצח. בתימנית חיים לנצח וכולם מתים עליהם. לגמרי. איזה כיף שיש כאן משהו ש... אני כל כך אוהב את העניין הזה, אנחנו ברדיו ורואים אותנו. נכון, נחמד. הרי זה כל הקטע. טוב לי. כן. דרך אגב, אם אתן מגיבות למטה, היי. אני אף על עצמי פה בקומות אחרות. אתה צודק. מגיבות למטה. יש על מה. זה כאילו היה פעם כזה ש... לא, לא, זה הן כותבות, למטה. אה, למטה. למטה. אם אתן מגיבות למטה, זהו. נמצא איתנו כאן עוד אורח, אנחנו כבר חוזרים אלייך. כל בסדר. נמצא, הוא הוציא לא מזמן אלבום חדש, קוראים לו גדי רונן. גדי רונן. אהלן, מה המצב? אנחנו מכירים מהיצירה שלך וגם מהחצר האחורית, הרכב שבה אתה שותף. ועכשיו, אבל בוא נדבר קצת על האלבום החדש שלך. קודם כל מברוק. איזה אלבום. מזל טוב. חיכיתי הרבה זמן לאלבום הזה. יצא גם בקסטה? שמעתי שצריך עכשיו להוציא בקסטות, אחרת זה לא רציני. שמעתי שווינילים זה הטרנד. למה לא יוצא בקסטה? יש אחת שהוציאה בקסטה עכשיו. באמת? TDK מטל? חרום. חרום. שתיים. שתיים. לא מעניין אותי מה מוקלט, זה כבר שווה את זה. זה באמת מברוק על האלבום. ספר לי עליו קצת. שירים שלי. פעם ראשונה שאני כותב את המילים, את הכל. שירים חדשים. הכל פרש מהשנה האחרונה. משהו שבאמת חיכיתי לו הרבה זמן, הייתי תמיד באיזשהו שיתוף פעולה, תמיד קולות רקע. היה בא לי להיות הזמר. ואתה אכן עושה את זה. אני עכשיו הולך לעשות את זה. איזה שיר אתה הולך להשמיע לגוטליב ולבטל? אני אשמיע לכם את אומרים שזה אתה, שזה גם שם אלבום. אם לא תאיר את עצמך, מי יאיר? אם לא תזכיר לעצמך, מי יזכיר? אתה אומר זה החיים, חיים אומרים שזה אתה, רודף אחרי במהירות מזיע, קצב משוגע, אומר זה לא שפוי, זה תכף יסתדר. הפשע הוא השקט, השקט שהיה, התאורה נחלשת, אתה בסכנה, אקדח יורה הצילור, נפלתי בשדות, נותרתי מדמם,
למות בין השורות. אם לא תאיר את עצמך, מי יאיר? אם לא תזכיר לעצמך, מי יזכיר? אם לא תאיר את עצמך, מי יאיר? אם לא תזכיר לעצמך, מי יזכיר? אני רוצה אותך, אני רוצה אותך, רוצה אותך איתי. אני אומר רק לך, אומר רק לך, אומר לך שתדעי. רוצה לפגוש אותך בשוק לפנות ערב, כשאור דולק על פרי. אם לא אביא לך את עצמי אל תוך חייך, מי יביא? אם לא תאיר את עצמך, מי יאיר? אם לא תזכיר לעצמך, מי יזכיר? אם לא תאיר את עצמך, מי יאיר? לא תזכיר לעצמך, מי יזכיר? אם לא תזכיר לעצמך, מי יזכיר? אם לא תזכיר לעצמך, מאוד יפה. מאוד יפה. השאר מאוד יפה גם. אומרים שזה אתה. אומרים. נראה לי שצודקים. אתה יכול אבל לשבת איתנו על הקורסה הירוקה, ויש לה דרך אגב את הקורסאות האלה שתדעו, הכינו מקרמית. אה, כן, זה נראה קרמית כזה, אם מאחורה יש לו ג'ינס קטן כזה. בדיוק. הוא יכול ככה להתחלף מפעם לפעם. בטל, תגידי, איך לא בורחים למחוזות הציניות וה... מרירות, ומה עשו לי, ולמה, ולמה אני שונה, ולמה אני לא כמו כולם, שאלה המחוזות הטבעיים. את יודעת, זה חלילה, לא היו מבקרים אותך אם היית עושה את זה, אבל את לא. אני חושבת שזה כמה דברים. אחד זה חינוך. אצלי במשפחה, אמא שלי אף פעם לא נתנה לי בכלל את הלגיטימציה לרחם על עצמי. אני עד גיל מאוד מאוחר יחסית, לא הייתי מודעת לזה שאני שונה. זאת אומרת, הייתי מודעת שביום הראשון שלי בכיתה א' צחקו עליי, וביום הראשון בחוג, אבל חושנית או רוחנית, לא הבנתי את זה, כי המסר בבית היה כל מה שמישהו אחר עושה, את יכולה, צריכה ויודעת לעשות טוב יותר, מה שמפתח תסביכים נרקסיסטיים, אבל גם עושה טוב. הדבר השני זה איזשהו רצון מאוד מאוד חזק שלי, להתרגש מהחיים, ולא יודעת, להגיע למחוזות רחוקים ולחיות בסבבה, בטוב. מבחינתי, האופציה השנייה היא מאוד מתישה, היא מדכאת, היא צורכת המון אנרגיה, היא לא טובה לאור הפנים, והיא פשוט לא רלוונטית בשבילי. ועוד פעם, באמת, ניתנו לי מספיק כלים בשביל לדעת, להבין, אוקיי, את נמוכה, וזהו. לא נורא, כאילו, אז את קצת יותר נמוכה, כאילו, בסדר, יש, זה קורה, והיום, אני חושבת, אחרי איזושהי עבודה פנימית, אני אפילו חושבת שזאת איזושהי זכות מסוימת. יפה. כן, אז... מאוד יפה מה שאמרת. תודה. חשבתי לפני שאנחנו רואים קטע מההופעה, אני חושב ש... אנחנו רואים עכשיו קטע מההופעה. היא הולכת לעשות לנו קטע מההופעה. אני תוהה, האם... אוקיי, טוב. אז, אבל לפני זה, הדבר הכי חשוב,
ההופעות הקרובות. ההופעות הקרובות. תראה, אני מופיעה בכל מקום שקונים. בתל אביב יהיה בסוף מאי, בקאמרי. וכל השאר זה כאילו, אני מותר להגיד את זה, אני כמו זונה. נותנים לי כסף, אני באה להופיע. זה לא כל כך יפה. איפה שנותנים. זה לא כל כך יפה. אז כרגע, נגיד, אני יכולה להגיד לך שההופעה הבאה היא בכפר ורדים, אבל אתם לא יכולים לבוא, כי קנו אותי. אז זה אינטרנט, זה בכל מקום, וזה הרדיו באינטרנט, זה פייסבוק, בכל מקום. בכל מקום. גם בכפר ורדים, יש מישהו עכשיו שיושב ואומר, רדיו מהות החיים, מה מזלזלת בנו, אני מכפר ורדים ורואה אותם. אז לא נזלזל בכפר ורדים. אני לא זלזלתי, רק מציינת. אוקיי, כפר ורדים. כמו זונה. דרך אגב, גוטליב בא גם למקומות שלא משלבים לו כסף. לגמרי, ואני נוסע עד לאילת, אני יכול, אני נורא אוהב לנהוג. כפר גנים, תל גנים, וכל מיני מקומות. מאוז קנים. כן, אני יכול לנסוע. אין גנים. אז בואי עכשיו, נראה לי שזה הזמן. מה, זה השיר הזה ששמענו מקודם שעשית בה? יש זמן לשיר או לשיר ו? יש זמן לשיר. לשיר, מעולה. שיר. בואו נתחיל. ואפשר לרקוד אותו? אתה יכול. אוקיי. אבל הבאתי לך תלבושת, היא פה מאחורה. טוב. עדיף שלא, שב. טוב. יאללה. כן. זה שיר הפתיחה של המופע. בדרך כלל זה עם פירוטכניקה, נורים אותי מתותח. באומגה אני מגיעה עם קונפטי, ואז מתחיל. אבל לא היה תקציב, אז נעשה את זה ככה, אתה יודע. כשאימי קראה לי בת אל, למה היא התכוונה לעזאזל? כי אם אני אכן הבת של אלוהים, כנראה שהוא נמצא בפרטים הקטנים. ואם בישראל עליי לחיות, למה דווקא בקריות? למה לא הוליווד, אני אישה עם קלאס, הייתי יכולה למצוא לי איזה בעל מסוכס. תסתכלו עליי, זה סיפור חיי. אני 1.20 מטר או קצת יותר עם עקבים, לא בדיוק הבחורה שתביאו להורים, תסתכלו עליי, היישר לתוך עיניי. אני מקרה גבולי, בלי שום עבר פלילי, בינתיים לא מתפשרת, אז סתם עוד תפקיד שולי, כי זה השואו שלי. פה זה שלב שבאים כל הרקדנים בעירום עם שמן, נצנצים, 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 גלגלון, ואז. זה מופע מיוחד וחושפני, כי אם ביונסה יכולה, אז גם אני. לא עוד טרגדיה יוונית, יותר קומדיה רומנית. אני נולדתי קטנטנה, אבל נועדתי לבמה, אז כדאי לכם להתרגל. Say my name, אני בת אל, תסתכלו עליי, זה סיפור חיי. אני 1.20 מטר או קצת יותר עם עקבים, לא בדיוק הבחורה שתביאו להורים, תסתכלו עליי, לא רק על זוג שדאי. אני מקרה גבולי, בלי שום עבר פלילי, לא מתפשרת, אז אתם עוד תפקיד שולי, כי זה השואו שלי, השואו שלי, מה לעשות? השואו שלי. ליידי גאגה יוצאת אחרי הביונסה, מאחורה 50 סנט יצא מהכלא, ואנחנו משתחווים. בת אל, פגורה, תודה רבה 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 לכם. תודה רבה. את יכולה לבוא? אני קפוץ למטה. לא, את יכולה לבוא לשבת איתנו. לא, יש תכלית. מה? היא תהיה עוד שיחה. למה, את ממהרת? אז אתה יודע, יש יום... מה, סידורים? אני חייבת לעשות עוד מלא מעשים טובים. אז בסדר, אז איך לעשות מעשים טובים? תודה. תודה לך. תודה רבה. ביי, בת אל. ביי. כיף איתך. קחי, קחי, שאלה. קחי, את אוהבת את המיקרופון הזה? קחי אותו, יאללה. זה מעשה טוב אחד ממני, אלייך, מיקרופון שלך. להתראות. בקטנה הוא נתן לה מיקרופון של 3,000 דולר. סדר, בקטנה, מעשה טוב. ארנון מעשה מילצ'ן טוב. של רדיו באות החיים. לגמרי. אהלן גדי רונן. גדי, בוא, שב פה, בוא. רגע, בוא. זהו. שב פה. תן לו את המיקרופון, תן לו את המיקרופון בכיף, שלך. בכיף, הנה מיקרופוני בין, שלך. בין כה וכה אתה לא מועיל לשיחה, אתה אנקדוטה קומית, כשיהיה לך משהו מצחיק להגיד, קח את המיקרופון איי, שלי. איי, איי. לא, אתה לא. אבל בוא, נעשה שאלה. הופה, הנה הגיע עוד מיקרופון. אורנה, היינו מסתדרים בלי זה. אני אשתוק, אני אשתוק, אני אשתוק, בבקשה. תגיד, אני אשאל אותך את אותה שאלה ששאלתי את בת אל. מתי אתה ידעת שאתה הולך להיות זמר? זה עובד? זה עובד, זה עובד.
זה עובד. שאני הולך להיות זמר, אני חושב בגיל 18, תמיד ניגנתי וכל זה, אבל אני חושב שבגיל 17-18 החלטתי שאני רוצה לשיר כמו מאיר בנאי. מאיר בנאי היה השראה שלך? רציתי, ניסיתי וגם הצלחתי די להתקרב, כאילו, אז, כאילו שהתחלתי. אבל זה היה כיוון. מה היית שר איזה שירים של מאיר? הייתי שר בסגנון מאיר בנאי. אבל לא. השירה, כאילו גם אם הייתי שר שירים שלי, זה היה כזה וואו. עם שירה כמו שלו. ועשיתי לעצמי מבחן אחד, שבו החלטתי שאני אהיה זמר אחריו, אם אני אעבור אותו. איזה? זה היה לשיר את Life on Mars. של דיוויד בוי. כן, בגובה המקורי, וכזה אמרתי, אוקיי, זה הצליח, אני הולך להמשיך עם זה. כאילו. קצת מזכיר לי את הסיפור של עצמי. אני בגיל 13 החלטתי שאני רוצה להיות זמר, אבל לא כי אהבתי מוזיקה, אלא בגלל הבנות, הבנתי שזה הסיכוי היחיד שלי. ואמרתי שאני אעשה אימונים מול המראה. עשיתי אימונים, המראה נשברה, וזה היה הרגע שבו החלטתי שאני אהיה ברדיו, כי שם אני יכול להעליב זמרים. לא, כי שם יש זכוכית כפולה. בדיוק, וגם יש זכוכית כפולה. נכון. אבל באמת, מה, אני חייב להבין מאיפה... במשך השנים פגשתי המון המון אומנים, כולל גוטליב כאן, שהוא גם הוא אומן. כן. ארטיסט. ארטיסט. כן. אני בסיסט, דרך אגב. הרבה לא יודעים את זה. מאוד בסיסי כבסיסט. מאוד בסיסי כבסיסט. אתה יודע לעשות בום. טום, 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 בום. בום, בום. אבל עצם זה שאני עושה את הטום, טום. כן, ישר מהי בטום, טום, טום, טום. נכון. אני חייב להבין את העניין הזה, פגשתי המון אומנים. חלק אומרים לי שהם מחכים להשראה כדי לכתוב. חלק אומרים אני קם בבוקר, שותה את הקפה או את התה עם העלים שלי, ואני יושב לעבוד. קודם כל, לאיזה זן מהשניים אתה שייך? אז הרבה שנים כן חשבתי שצריך למצוא את הסביבה ואת ההשראה ולחכות, והלכתי לכל מיני חורים, למדבר, אבל באלבום הזה הבנתי שאין את זה, ופשוט צריך לעשות, וכתבתי המון ו... אז איך אתה מאלץ את עצמך לשבת וליצור, לשבת ולכתוב? כל מיני תרגילים כאלה, כמו שעושים כנראה בכל מיני בסדנאות כתיבה למיניהן, אבל עצמאים כאלה של עכשיו ניקח איזה מבנה, ניקח איזה נושא, כל מיני תרגילים שהולידו את השירים. דיסק מאוד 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 יפה. גם יש לי אותו, גם שמעתי אותו מלא פעמים, וגם כשאני נוסע הרבה פעמים לאילת, אז אני נוסע אותו איתו, ואני שומע אותו באוטו. אתה יכול להגיד שאתה נוסע לאילת רק כדי שיהיה לך מספיק זמן כדי לשמוע את הדיסק. לא, הוא לא כזה ארוך, אבל הוא בנוי לנסיעה תל אביב ירושלים. כן, לגמרי. תל אביב ירושלים. עכשיו, איך כשאתה באת לבחור את השירים שכן ייכנסו, שירים שלא נכנסו, הקטע הזה של, אני מתאר לעצמי, שהגעת עם המון שירים, אבל אלבום, כשמוציאים כבר אלבום מ-2017, הוא גם צריך לספר איזשהו סיפור. איזה סיפור ניסית להעביר? ניסיתי, אני חושב לספר את הסיפור שלי ב-2016-2017. לא לקחתי שירים ישנים או כל מיני דברים שחיכו, ופשוט שהכל יהיה חדש. אז באתי וכתבתי תוך כדי העשייה של האלבום, שזה היה דבר חדש בשבילי. לא היה לי את זה מוכן לפני זה. חיפשת את הנקודות האלה שאמרת, רגע, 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 אני בדיוק עשיתי משהו בבית ויש פה התחלה של שיר. כאילו עשית דברים בשביל שיהיה לך אחרי זה רעיונות לשיר. עשיתי אותם, אבל... אתה לקחת את השאלה הרעה שלי והפכת אותה לשאלה מצוינת. רביב דרוקר, תאכל את הלב שלך. כן. הדברים קרו, אבל קרו, יכלו לקרות לפני 4 שנים, ועכשיו בכתיבה פתאום לעלות. זה כאילו לאו דווקא דברים שעכשיו קרו לי, אלא דברים שכן הצטברו בפנים. איך זה להיות בפרונט ככה? איך התחושה? מת על זה. כן? כן. בסדר, חשבתי שאולי... כי אתה נראה טיפוס שיכול גם קצת לחשוש מזה, להתרגש מזה מדי. אבל אתה לא, אתה... לא, לשיר זה דבר שאני הכי אוהב לעשות. בפרונט. כן. מה עושים עם דיסק כשמוציאים עכשיו? איך מגיעים לאנשים? צריך להופיע, וזה גם משהו שאני הולך לעשות עכשיו הרבה. אז איפה? בוא, בכל הארץ. מכירות. מכירות. כן, יהיה ב-14 לאפריל במצפה רמון. 14 לאפריל מצפה רמון, אם אתם באזור מצפה רמון. רביעי למאי בחמדת ימים. חמדת ימים, רביעי למאי? וואי, אני זוכר את זה. 20 לרביעי באוזן. יפה, 20 לרביעי באוזן בתל אביב. יש לי עוד, אבל בעיקרון גם יש את זה, אפשר להיכנס לפייסבוק, לזה. ואיך מוכרים את הדבר הזה היום? איך אתה מגיע לאנשים עם האלבום? כי אתה יודע, רדיו, כבר אין כל כך הרבה תחנות שמשמיעות מוזיקה. חנויות דיסקים היה פעם, היום זה נמצא איפשהו בין, בלי שמות נכנסתי לחנות ספרים, היה שם נס קפה, ספר ואלבום
שהיה דווקא של מיכל הקטנה. אבל עזוב. הקטנטנה. הקטנטנה, זה נכון. העניין הוא באמת להופיע. אין הרבה מקומות אחרים. וזה המקום שבו מוכרים את האלבום? זה המקום שמגיעים פיזית? בעיקר זה. מה עם אינטרנטים? אז באינטרנטים גם, בכל האתרים האלה, אייטיון, ספוטיפיי ודברים כאלה, זה שם. ואתה מרגיש שבגלל שהדרך השתנתה, גם יש לך קשר שהוא יותר ישיר עם הקהל שלך? האמת שכן. גם עשיתי הדסטארט לאלבום הזה, שמאוד קירב איזשהו גוש של אנשים, וזה מדהים, כאילו, להתחיל ככה. בהדסטארט זה באמת המון פעמים, הדסטארט היום זה הדרך למכור מוזיקה יותר מאשר לגייס את הכסף לעשות את האלבום. זו הדרך בעצם להגיד לאנשים... הנה, אני עושה מוזיקה. בדיוק, ואתם תוכלו להגיע עם האלבום אליהם הביתה. אבל מצד שני, גם יש לך המון שותפים בכל היצירה הזאת, נכון? באלבום הזה? כן, כן. כן, כן, יש את המפיק אורי וינוקור, גדי פטר, גם עם ההפקה וטיפוף. חברים מהחצר היו איתמר ותומר. יש שיר שלקחתי מיאנקלה לאלבום. כאילו כל השירים כתבתי חוץ מאחד שהיה חשוב לי להכניס לשם. יש עיבודים של תום דרום, ספי ציזלינג, יאיר סלוצקי, סלית לאב. אספת המון אנשים שאתה אוהב. כן. ועבדת איתם במהלך השנים. חלק זה אנשים שבאמת הכרתי בשנים האחרונות, דרך החצר וכאלה. וחלק מאיזשהי מקום... החלטה של ללכת עם אנשים חדשים לגמרי, שזה היה אורי וינוקור וגדי פטר, אנשים שלא הכרתי לפני זה. ואנשים חדשים שאתה עובד איתם, אתה מגיע אליהם כשאתה יודע מה אתה רוצה מהם, או שהם נותנים לך השראה לעשות את מה שאתה עושה כמו שאתה עושה אותו? מאוד מרוצה מהשאלות שלך בזמן האחרון. תשמע, אתה ככה, אתה קולח עם המון שאלות ממש טובות. אחי, באחת וחצי בלילה... חבל שאתה לא שואל אותי. באחת וחצי בלילה קמתי וקראתי את התחקירים. בסדר, יש... אתה נצפית בבית קפה ביפו, שותה עם שלוש רווקות בלונדיניות וגרושה. עברתי לגור בביאליק. אוקיי. אבל אתה עדיין ביפו. ובכל זאת, השאלה. השראה מהאנשים אחרים. אז השראה מהאנשים זה בהחלט משהו שלי עובד. בגלל זה גם יוצא לי הרבה לעשות את השיתופי פעולה האלה. אז גם האנשים שהכנסתי לאלבום שלי, נתנו לי המון. כאילו, שמעתי להם שירים בעשייה, נכנסנו לטקסטים, גם כשהיה צריך, נתנו לי ביקורת, וערכנו דברים. כאילו, הם כן נכנסו לזה. הצליח לך. בחרת באנשים טובים. אני חושב שכן. וזה משהו שאני טוב בו, לבחור באנשים טובים. וגם בחצר זה עובד לכם לא רע בכלל, הייתי אומר. בחצר האחורית. מתי האלבום של החצר אמור לצאת? אז גם, זה באוגוסט הקרוב כבר יהיה בחוץ. התחלנו עכשיו, הוצאנו שיר ראשון. הוצאתם סינגל שני. כן, שיר שני בעצם, עובר ושב. הראשון היה ים, הראשון היה ים המוות. ים המוות, שיר לחפלות. כן, ממש. כן, כן. שיר כזה בסמפיים וזה, מתחתים, יאללה, ים המוות. יעדנו אותו למסיבות. כן, והשיר השני הוא קצת פחות, הוא על המצב הכלכלי שבו אנשים צעירים חיים בארץ. גם שיר שמח קליל. זה לא קשה להגיד את הדברים האלה בשירה. אני חייב לדעת. שירים בלי מסר, שירים של אני אוהב אותך, אתה אוהב אותי, אני הכי אוהב את הרגע הזה שבו אתה משאיר את המגבת רטובה במקלחת ואני נכנס ודורך עליה. זה קל. זה קל, אבל שירים שאומרים משהו זה קשה. גם כשהם אומרים משהו מבחינת רגש, זה קשה. אתה חושף את עצמך, אתה אומר, הנה אני, הנה הכאב שלי, הנה הנקודה שבה אני אוהב. זה לא צריך להיות באיזושהי נקודה שאתה מוכן לשתף ולחלוק, וגם להתמודד עם מה שתשמע על זה אחר כך. כן, אנשים מסתכלים עליך ברחוב ואומרים, כן, שמעתי את השיר הזה שאתה נורא נורא סובל. הם יודעים עליך משהו. כן. אני חושב שאחרת, לי אחרת זה לא עובד. כאילו, אם אני כבר... פותח את הפה ושר ומחבר את צליל למילה ובאמת מכניס את הרגש וזה, אז עדיף שזה יהיה משהו שנוגע לי או למה שקורה מסביבי. אנחנו מדברים הרבה זמן על מוזיקה, שזה מזכיר לי את, נדמה לי, אוסקר ויילד אמר שהמון אנשים מדברים על מזג האוויר, אבל אף אחד לא עושה שום דבר. אנחנו מדברים המון זמן על מוזיקה. למה הוא אמר את זה? מה זה עזר לו? במה זה תרם לו? אבל לא שמענו. אז אני חושב שהגיע זמן שנשמע עוד שיר שלך. מה אתה הולך לבצע? אני אבצע שיר שנקרא טיול. גם מתוך האלבום. אוקיי, קח איתך את המיקרופון. אני אלך עם המיקרופון. טייל לכיוון ה... הנה, הטיול החל. טיול. גדי רונן כאן. יום מעשים טובים ברדיו מהות החיים ובאינטרנטים, ברשת החברתית ששמה פייסבוק, בשידור חי. ככה שאם אתם רואים את זה, תדעו שאתם גם יכולים לשמוע את זה.
תגבירו לא, את הרמקולים. לא, לא היה שום היגיון במה שאמרתי. לא, אם אתם רואים את זה, תדעו שאתם יכולים לשמוע את זה, זה לא, בסדר. אבל אם הם לא שומעים את זה, הם לא שמעו שאמרתי נכון. שאפשר. לא היה שום היגיון במה שאמרתי. מאוד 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 נכון. אוקיי. גדי רונן. יש לך רצף פיוב. טוב. יש לך רצף. בואי נצא מכאן ונטייל אל הגדרות, אל היישובים החצויים שבין החומות. נעמוד בתור המתארך עד המחסום, תזכרי בכל מה שראית בדרך היום. הסיור המאורגן הבא תכף יוצא, קחי כסדה ותדלגי איתי, נתפוס מחסה. מספרים שלא רחוק יש ים, בואי נלך. הים הכי קרוב הוא השלולית בליבך. נשמור לנו מזכרת אבנים שנזרקו ברחובות, בין כדורי הגומי נתמרן ונעלם אל הגבעות. בואי ניקח את עצמנו מכאן, בואי נצא. זה לא מה שהיה לי בראש כשדמיינתי את זה. איזה מין טיול מעוות, פשוט מדכא. איך הכנסנו את עצמנו לסבל הזה? ישמור לנו מזכרת אבנים שנזרקו ברחובות, בין כדורי גומי נתמרן ונעלם אל הגבעות. בואי נצא מכאן ונטייל אל הגדרות, אל היישובים החצויים שבין החומות. נעמוד בתורה מתארך עד המחסום, תדברי על כל מה שעשית למען השלום. גדי רונן, תודה רבה. תודה גדי. תודה לכם. שירתך מתוקה אף יותר מהאננסים שגידלת כחקלאי. אופה. אננס. אנחנו יוצאים להפסקה, כי אני פשוט חייב להעביר פה שואב, השטיח במצב מזעזע, ואני תימני, אני לא מסוגל לראות דברים כאלה. נכון, אתם נורא זה... נקיים באמת. מה? אתם זה, נורא לא, נקיים. זה בושה, אני, לא נעים לי לארח את האורחים הבאים ככה. אז נעביר שואב, ואחר כך יגיעו לכאן האחיות לוז ועמותת פלטפורמה שמתעסקת בתיאטרון. קליפ קצר, אולי יהיו בקליפ חתולים, ואנחנו חוזרים לשידור החי. ברוכים השבים, יום מעשים טובים. לתוכנית שלנו קוראים כביסה דרך השראיה, סליחה, השראה דרך יצירה. זה מאוד קרוב. זה התחיל כתוכנית על כביסה, עזבו, היה פיתוח, עבדנו על זה. והאורחות הבאות שלנו כבר כאן יושבות על קרמית, עמותת פלטפורמה, נכון? ליזה בינון, את אחראית פעילה ומנהלת קשרי קהילה של תיאטרון פלטפורמה. לידך יושבת יובל גולדנברג, נכון? ושם הילה צארום. יפה, ברוכות הבאות. קודם כל, מה זה תיאטרון פלטפורמה? שומעים אותך, מה זה תיאטרון פלטפורמה? תיאטרון פלטפורמה זה פרויקט, למעשה זה תיאטרון חברתי, שנוסד על ידי שתי נשים אמיצות ומדהימות, דנה דבורין, שהיא בימאית ויוצרת, וקרן כהן ישראלי, שהיא ממובילת התיאטרון החברתי בארץ. הם יסדו למעשה את העמותה, בשיתוף עם התיאטרון הלאומי הבימה. בואי ניקח שנייה רברס. אוקיי. מה זה תיאטרון חברתי?
אנחנו למעשה מנסים להוביל איזשהו שינוי ולהדהד נושא שהוא חשיבותו במעלה הראשונה. אנחנו מדברים על נשים נפגעות אלימות, ונותנים להם למעשה במה עם כלים אומנותיים, לצאת מתוך המעגל של האלימות, לעבור איזשהו תהליך ריפוי בכלים אומנותיים, כשלמעשה הפלטפורמה שלנו היא לא בה' בסוף אלא באלף, ואנחנו נקראים פלטפורמה מאלימות לאומנות. איך עושים, איך עוברים את התהליך? קודם כל, איך מגיעים, את יודעת, לא מזמן ציינו את יום האישה הבינלאומי, שבו, כמו בכל שנה, הזדעזענו מנתונים של אלימות כלפי נשים, בין שאר הדברים, ואז יום אחרי זה אמרנו, נגמר יום האישה הבינלאומי, בואו נדבר על דברים אחרים. איך מגיעים לנשים האלה ואומרים להן, בואו, יש לנו דרך שבה אתן יכולות לבטא את עצמכן, יש לנו מקום שבו אנחנו יכולות להיות ביחד. איך זה קורה? שאלה מצוינת. בארץ יש הרבה מאוד עמותות שבעצם לא עושות ממש תהליך פרקטי, שזה מה שפלטפורמה עושה. אנחנו עשינו תהליך גיוס מכלל העמותות, מהרבה מאוד עמותות בארץ, כשהפרויקט כרגע הוא עם 10 בנות, אנחנו מסיימים מחזור ראשון, למעשה אנחנו על סיפו של המחזור השני, אנחנו בשלב של גיוס תרומות, כי אנחנו עדיין עמותה צעירה, אז עם כל המשמעות, ואנחנו מסיימים למעשה מחזור ראשון. כשהמחזור הראשון בערך כשנה עבר בעצם מספר שלבים, גם שלבים של תהליך מלווה על ידי אנשי מקצוע, עובדות סוציאליות, מדריכות חברתיות, מאמנות אישיות, בימאים, יוצרים, הם עברו איזשהו תהליך אישי. המסלול השני זה למעשה כתיבה של מחזה, שכתבה אותו קרן כהן ישראלי, ומביימת אותו דנה, ומשחקים אותו שחקני הבימה. הוא יעלה לראשונה ב-22 באפריל, ולמעשה מי שמתפעלת ההצגה זה הבנות. הן לומדות במהלך הקורס, בעצם עוברות הכשרה לכל מקצועות הבקסטייג', מתפאורה ואיפור וסטיילינג ובימוי ומשחק והכל. הם יתפעלו את ההצגה הזאת, והמסלול, הפלטפורמה השלישית, זה למעשה פרויקט אישי. בפרויקט אישי אז יש מופעים שהם אישיים, אתם תשמעו כאן איזשהו קטע עוד מעט, ממופע שנקרא שתי ברירות, שכבר יצאנו איתו ואנחנו מופיעים איתו בפאפאיטו, בחוגי בית וכולי. מופע שני נקרא גופי חפקר, שעלינו איתו בעצם ביום האישה הבינלאומי ב-8 במרץ באבימה, וזה היה גם בעצם אירוע התרמה. ואנחנו למעשה מייצרים מספר מוצרים ומספר מתוך הבנות, כשהבנות במחזור הראשון ימשיכו וילוו גם את המחזור השני למעשה. אנחנו באמצעות הדבר הזה לא ניתן לנושא הזה לשקוע. אני חושבת שאנחנו מדברים על זה כל היום, כל הזמן. אני חושבת שהתמיכה של הבימה או השיתוף של הבימה, כתיאטרון לאומי, זה חלק מאוד משמעותי בפעילות כן, שלנו. כן, כי זה יביא את זה ליותר מודעות. אנחנו מדברים עליכן כאילו אתן לא כאן. איך זה קודם כל? זה בטח נורא כיף. יובל? כן. איזה תהליך את עברת בתוך כל הדבר הזה? שאלה יפה. אני מקבל פה מחמאות, אני צריך לבוא כל יום. שאלה טובה, שאלה יפה. ומדהים, בגיל 52 יש לי קריירה רק באינטרנט, אני לא מבין את זה. כן. איזה תהליך, מה את עברת בתוך התהליך הזה? אני חושבת שהדבר הכי הכי מהותי שיצאתי איתו, אני עדיין בתוכו, זה המקום הזה של להפסיק להתבייש. להפסיק להתבייש במה שעברתי, ולא לשתוק. כאילו לשבור את הקשר הזה שכל הזמן קיים סביב הנושא הזה, מבחינתי לעמוד על במה, ודרך הסיפור שלי לספר עוד נשים אחרות שלא מסוגלות עוד לדבר, ולספר את מה שהן חוות, זו זכות בשבילי. הילה, יובל כאן דיברה על העניין הזה של בעצם כשנמצאים בתוך הקבוצה הזאת, את מזוהה, זאת אומרת, האנשים עוד לפני שהם הגיעו למפגש הראשון איתך, על הבמה,
הם כבר יודעים שעברת משהו. אני לא יודע מאיפה מביאים את האומץ הזה, אבל אולי את תוכלי לספר לי איך בכלל עוזרים את האומץ הזה כדי לצאת החוצה ולהגיד, אני עברתי דבר כזה. קודם כל זה תהליך, זה לא משהו שאתה, אתה יודע, אתה בא באיזשהו מקום, מקום של חוסר אמון, פחד לדבר על הדברים האלה, ואני חושבת שלאט לאט אתה מקבל ביטחון כשאתה רואה שעוד מישהי נחשפת ומספר את הסיפור שלה. אני יכולה להגיד שהייתי מאוד סגורה והיה לי מאוד קשה לדבר, ולקח לי זמן, וכשראיתי שבנות נפתחות וכל אחת עם הסיפור חיים שלה, שזה, שעל כל אחת אפשר לכתוב מחזה, אז לאט לאט אתה נפתח, ואתה, אני חושבת שזה, הפתיחות הזאת שאתה מדבר על הדברים האלה, גורם לך לאיזשהו, אני מרגישה שהמקום הזה של פלטפורמה פשוט ריפא אותי. והביא אותי למקום שאני יכולה לעמוד על הבמה ולדבר על זה דרך אומנות, דרך טקסטים, דרך שירה. ומעבר לזה, אני חייבת לציין שאחרי שעברנו את כל העניין הזה של מה זה, אתה יודע, בימוי, כל עולם התיאטרון בעצם, אנחנו נכנסנו בעצם לעבודה שאנחנו מקבלים עליה המשכורת, שזה משהו שהוא לא... וזה משהו שנותן לך עוד יותר, אתה יודע, כוח להבין שאתה מסוגל ואתה יכול. ואני חושבת שהתהליך שאני עברתי הוא תהליך מדהים, אני עדיין בתהליך הזה, אני כרגע עוזרת בימאית בבימה, בסיפור של נינה שעולה, וזה אחד הדברים המרתקים שאני עוברת, וזה משהו שמלווה אותי, ולווה אותי אני מאמינה עוד הרבה, אני רוצה להמשיך שם. במסלול הזה. וזה בדיוק מה שאנחנו מאחלים לך. אתם תעשו לנו עכשיו שיר, אבל אז את מוזמנת לגשת לפסנתר. איך נהיים מעורבים? אם רוצים לקחת חלק בעשייה שלכם, אם על ידי תרומות וכן הלאה, או לראות הופעות ולקנות כרטיס, ועל ידי כך להיות מעורב? למעשה אני פונה לקהלים רחבים, לא, גם, זה התחיל בעצם מהקבוצה המצומצמת, כרגיל משפחה חברים. אני באה מהעולם העסקי, מבחינתי ההתנדבות בפלטפורמה זה ממש שליחות, זה הפך להיות חלק מאוד גדול מהחיים שלי, ואני מפעילה את הקשרים שלי בקהילה העסקית, גם כדי לגייס תרומות, וגם כדי לצאת ולמכור את ה... אם אפשר לקרוא לזה בשפה העסקית, מוצרים של פלטפורמה, כי בסופו של דבר אנחנו רוצים להביא למצב שהבנות יוכלו לעמוד בזכות עצמן, לקבל כסף, להרוויח. איך אנחנו לומדים על הופעות? דף פייסבוק, אתר, איך... יש לנו אתר פעיל, יש פייסבוק. פלטפורמה עם א' בסוף. תיאטרון פלטפורמה עם א' בסוף. אני אשמח לקחת מכם פרטים ולשתף אתכם בכל מה שאנחנו עושים וגם לפנות אליכם. את יכולה לשלוח אס-אמסים לכל החברים שלי, אני אעביר לך את ה... אני יכולה להפוך אותך לראש חץ כזה, אתה יודע, שמקדם אותנו. אני אין לי שום בעיות עם זה. אבל מה שלכן? יום אחד אולי אפרוס כנפיי, יום אחד תראה שלא עוד יהיה לי, יהיה מה שליבי מבשר לי, עוד יהיה לי,
היא קצת ממה שחסר לי. למה לא תגיד לי, למה לא בשבילי וגם בשבילו עוד יהיה לי, יהיה מה שאני מחפשת, עוד תהיה לי, תהיה לי אהבה לא הורסת. למה לא תגיד לי, למה לא בשבילי וגם בשבילו יום אחד אולי אפרוס כנפיים, יום אחד תראה שלא אפחד, יום אחד אולי אפרוס כנפיים וזה יהיה כל כך נחמד. עוד יהיה לי, יהיה לי המרחק שחציתי, עוד יהיה לי, יהיה לי דווקא מה שרציתי. למה לא תגיד לי, למה לא בשבילי וגם בשבילו יום אחד אולי אפרוס כנפיים, יום אחד תראה שלא אפחד, יום אחד אולי אפרוס כנפיים וזה יהיה כל כך נחמד. יום אחד אולי אפרוס כנפיים, יום אחד תראה שלא אפחד, יום אחד אולי אפרוס כנפיים וזה יהיה כל כך. בראבו, בראבו. תודה רבה, תודה רבה. הילה צארום, יובל גולדנברג, תקשיבו, עשיתם כאן קסם. נכון, מאוד מאוד יפה. ממש, ויצא מאוד קסם. נכון. תודה רבה. רציתי להגיד, יש לאביתר בנאי שיר, שאני יוצא מזה, אני קונה מתנות לכולם. ולפני איזה שנה הרגשתי שאני יוצא מזה, וכתבתי בפייסבוק, אני קונה מתנות לכולם, מה אתם רוצים? בפייסבוק. ומלא אנשים כתבו לי, מה הם רוצים במתנות, ואני מרגיש שאתם פורסות כנפיים כבר. אז מהבחינה הזאת, ככה, זה ממש נשמע שאתם כבר עושות משהו כבר שהוא של חיים. טוב, אתה מתרגש והתחלת למלמל. לא, לא למלמל. לא, אני מבין, אתה מתרגש, זה היה מרגש, אבל אתה ממלמל פה. לא, נכון, נכון, אבל אנחנו עכשיו יוצאים להפסקה. ליסה בינון, צריך להגיד גם תודה לליסה. עמותת פלטפורמה, חפשו אותם באינטרנטים, במנוע שקוראים לו גוגלה. גוגלה. גוגלה, גוגלה. אנחנו יוצאים להפסקה, לאחר ההפסקה. תהיינה כאן, שמת לב לתהיינה? יום אחד תהיינה כאן. יש לי שפה עשירה, תהיינה כאן, האחיות לוז. וכשהן תהיינה כאן, מקווים אנו שגם אתן ואתם. תהיו. יום מעשים טובים, ברוכים השבים והשבות לתוכנית שלנו, כאן אורי גוטליב. כן, תוכניתנו השבים והשבות עם לראות. מיקרופון, רצוי מיקרופון. בוא, עכשיו גם ישמעו אותך, עד כרגע זה היה קטע של חנוך רוזן השנים המוקדמות. בתוכניתנו השבים והשבות, אתם שבים אלינו עם לירון ואיתי, אורי. ועם האחיות לוז. ועם יובל. שלום האחיות לוז, נכון? שירה, נכון? יפעת. היי. ענת. אכן. ויובל. נכון. שאתה קצת פחות אחות. למה ככה? אבל אתה אח, אתה אח. לא, שלוש אחיות ואח. דו-ואפ, בי-באפ, ואתן שרות. שובי-דו-ואפ. ושובי-דו-ואפ. הרמוניות קוליות, זה העניין שלכם בסגנון
מאוד מאוד מאופיין, שדווקא מזוהה עם מקהלות אמריקאיות, נכון? עם הרכבים אמריקאים, למה מקהלות? עם הרכבים אמריקאיות, בואו קודם נדבר על הסגנון. אוקיי, באמריקה בשנות ה-30 של המאה הקודמת. וואו. החל סגנון להתפתח ושמו הדו-אופ. וואו. סתם, קראו לו בהתחלה Close Harmony Singing. זה נשמע כמו לסרט. אני סרט דוקומנטרי. כן, בדיוק. אז התקופה הזאת באמת אופיינה, קראו לזה בהתחלה Close Harmony Singing, על שם המרווחים הקרובים שבאקורד שנוצר בשירה המשותפת. ואחר כך גם לפעמים היה 4 גברים, ואז כבר קראו לזה דו-אופ, אבל בעיקרון אנחנו הולכות על המקור של המקור של המקור, וגם מנסות להביא את זה אל הכאן ועכשיו. אז יש לנו ככה, אנחנו חוטאות בכמה שירים בעברית, בכמה שירים שלנו, יש כמה מקוריים. איזה שירים בעברית, למשל? סתם דוגמה. אנחנו, האמת שהיה לנו מופע שהוקדש לנשים, ולכן, של נשים במוזיקה הישראלית, אז היו כל מיני שירים של נשים במוזיקה הישראלית, וגם לאחרונה באמת הוצאנו ליום האישה שיר מיוחד, שחיברה את מילותיו צרויה להב, והלחינה אותו יפעת ציב. והאמת שהוא אחד הדברים שרצינו לדבר עליו היום, מכיוון שכל מי שרוכש בכספו ובכספה את השיר הזה מהבנדקאמפ שלנו, תורם למוסד שקוראים לו דאדה Rescue Center, שזה מקום שהתוודענו אליו בטור שהיה לנו בקניה בחודש שעבר. זה הכל מאוד עכשיו, קרה ממש עכשיו. אנחנו נשמח לספר על זה עוד. רוצים שנספר על זה עוד? בוודאי, התחלתן, עשיתן את הפרומו עכשיו ל... בטח. גם לירון מאוד מאוד אוהב סיפורים על אפריקה. ודאדה. כן. אוקיי, אז מה שקרה זה שנסענו להופיע בפסטיבל ג'אז בניירובי. וחלק מהסיפור וחלק מכל הטור, היינו שם בכל מיני מקומות, ובכל מיני יוזמות מאוד מאוד יפות שהפסטיבל תומך בהן. למשל תוכניות מוזיקה לילדים, תוכנית שקוראים לה גטו קלאסיקס, וגם היינו שם במקום שקוראים לו דאדה רסקיו סנטר, שלשגרירות הישראלית בניירובי הם אלה שיצרו איתם את הקשר, וזה מעון שלוקח נערות וילדות מאוד קטנות לצערנו, מגיל 5 עד גיל 16, שעברו פגיעה מינית מכל מיני סוגים מזעזעים, ומשקם אותן, הן בעצם גרות שם במשך שנה, ויש להם טיפול גם פיזי וגם נפשי, והם חיות שם במשך שנה, ואז חוזרות אל החיים בתקווה באופן אחר. וליבנו, אי אפשר כל כך לתאר במילים, מה שקרה ללב שלנו במפגש עם הילדות הממש באמת מתוקות להפליא האלה, ואז החלטנו להקדיש את ההכנסות מהשיר אליהן. והשיר הזה נמצא בבנדקאמפ שלכם? השיר הזה נמצא בבנדקאמפ שלנו, ועליכן ועליכם לחפש את השיר הזה בבנדקאמפ. ואם קשה לכם ואתם כתבתם בנדקאמפ, אבל זה את ה-www בעמוד הפייסבוק שלכם, גם בטח יש לינק. בפייסבוק יש לכולם, זה עוד יצליח הדבר הזה. פייסבוק יצליח. המוזיקה שאתן עושות התחילה בתקופה, עד כמה שאני זוכר, ולא חייתי שם למרות שחלק חושבים שכן, בתקופה מאוד קשה של שפל בארצות הברית. ויש במוזיקה הזה משהו מאוד עליז, אופטימי, בידורי, אני אקרא לזה, מאוד שווי, מובנה. באתן בתקופה טובה לישראל, אה? איזה כיף פה! כן, לגמרי, וזה גם מרגיש ככה. זאת אומרת, הרבה פעמים שואלים אותנו מאיפה הבאתם את המוזיקה הזאת שהיא כאילו נכתבה לפני 100 שנה, אבל הרגליים מדברות בעד עצמן. זאת אומרת, אנשים מגיעים בכל מיני גילאים וממלאים את ההופעות שלנו, ויש גם חבורה של רקדני סווינג בתל אביב. כן, ראיתי אותם רוקדים ברוטשילד, נכון. שממש מתמחים בריקוד שנקרא לינדי הופ, שזה הריקוד הסגנוני מאז, ואז הם מגיעים להופעות, וזה ממש הופך להיות חגיגה. אבל כפרפורמריות, אתן גם חייבות להיות עם הדבר הזה כל הזמן. זה בטבעי. אני כל היום מסתובבת ככה. גם לא בהופעות, גם לבד, כשאני לבד תמיד. ברור. כל הזמן, הנה. זה מה? זו התקופה. זו התקופה. כי אם לא מחייכים, אז מתים מבפנים. וגם כשמחייכים, זה... חיוך מביא... כן, כאילו fake it until you make it. בדיוק. שדרך אגב יש תנועה כזאת של fake it until you make it. איזה? ככה, fake it until you make it, באמת. זאת התנועה. כן, זאת התנועה. עם היד היא כאילו? מה היא עושה?
לא יודע, בעיקר מספימה אותי באימיילים. אוי. אבל, לא, אבל מעבר לזה. אנחנו פונים פנייה נרגשת. קודם כל לקנות את השיר הזה, וחוץ מזה, לבוא להופעות שלכם. בטח. שבמקרה מתקיימת אחת ב... זפה. בתאריך... תשעה ביוני. בתשעה ביוני, זו ההופעה שעליה דיברתי. כן, גם אנחנו באים אליה, אנחנו כבר קנינו כרטיסים. גם לירון וגם אני. הוא קנה את הכרטיסים, אני קניתי את הכרטיסים, אני אסור בחינם להופעה שלנו, אני מבקשת. אוקיי, אוקיי. מי שלא יכול לחכות עד התשעה ביוני, יכול להגיע לתיאטרון הבימה. שם אנחנו משתתפות בהצגה שנקראת סיפור אהבה בשלושה פרקים. ויש הרבה תאריכים. כמה פרקים כבר יש לאהבה? זה או שזה עובד, או שזה לא עובד. לא, לא, לא. שלושה פרקים. למי יש כוח? אגב, אם תשאל את אבא שלי, זה בדיוק זה. הוא נשוי כבר פעם שלישית? פעם שלישית. לא, זה שני פרקים שנתארים. זה שני פרקים. ואז נכנס פרק שלישי לתוך מערכת היחסים. הסוף. ושלושה פרקים עוברים לגור ביחד. אגב, אם אתם הפרק הראשון והשני, אני חותמת. סתם, אני נשואה באושר, ואני לא מוכנה להתגרש. ברור, חס וחלילה. אני מציע שאתם תשאירו לא רק שיר אחד, אלא שניים. יאללה! דעתכן. אחיות לוז! תודה! ויובל. ואח יובל. ויובל. איזה שיר? זה שלך. איזה שיר? איזה שיר? מה השיר הראשון? רוצים שיר מדכא וחשוב? לא, פחות. פחות. אז בהשראת הסיפור הקודם שהיה כאן, שהיה מאוד מעורר השראה של תיאטרון פלטפורמה עם א', שהיה מדהים ומרגש, אנחנו נשיר שיר ששמו Shout Sister Shout, והוא קורא לכל אנשים להשמיע קול ואף לצעוק. If you want your soul set free, lift your voice and sing with me. Ba-da-ba-da-ba-ba, ba-da-ba-ba. One, if the devil grabs your hand, here's one thing that he can't stand. Ba-da-ba-da-ba-ba, ba-da-ba-ba. One, ba-da-ba-ba-ba-ba-ba-ba-ba. Walking down the river, singing a hallelujah song. Oh Lord, up jumps the devil before you. Just keep plodding along. Tell old Satan how you feel and get that devil off your heel. Ba-da-ba-da-ba-ba, ba-da-ba-ba. Bum-ba-da-bum, bum-ba-da-bum, bum-ba-da-bum-ba. Keep your spirit way up high. Look up to the sky. Stand up and shine. Oh, Lord. Ooh, oh, Lord.
אפשר מה השיר הבא? אפשר עוד אחד? כן. יש. איזה שיר? טוב, אז עכשיו השיר המדכא והקשה? סתם, זה שיר שהוא אינו מדכא וקשה, כי הוא יצא כמו החיוך שבוקע ממקום אפל וכואב, והוא מביא איתו אופטימיות ורעיון טוב לפתרון. הוא שמו Talk It Out. ככה הולך. הוא נכתב על ידי שירה זין קרמל. יוני, היי, תודה. Playing this old game. It's time to swallow our pride, left from the past and leave it behind us. There's just no going around it. Seems we try to work it out so many times before, but we never listen. First we talk and then ignore. I know you probably said some things I don't wanna hear. There's just no going around it. Forget the things you did and things you said. And will you forgive me? Will the circle ever end? They say we should walk in each other's shoes, but my feet hurt as hell. But there's just no going around it. תודה רבה לאחיות לוז, המון המון תודה. תודה שהגעתן. תודה לכל האורחים והאורחות שלנו. תודה רבה לאורי גוטליב. תודה רבה לסטיב טיווי ששידרו את הדבר הזה בטלוויזיה של האינטרנט, עם שאומרים שזה עתיד, אבל אני יש לי פטיפון עם כלב שיושב ליד, לא, זה עטיפה של תקליט, לא משנה. תודה רבה לכל אנשי רדיו מהות החיים שעבדו מאוד קשה על יום השידורים הזה. תודה רבה לאסי זיגדון ולנועה אלבס ולטלי פולק ולאורנה יקיר ולכל האנשים שהפיקו ועבדו על יום השידורים הזה. יום מעשים טובים. תחשבו שנייה, זה לא יום מעשים טובים, זה מעשים טובים שנחגגים היום, אבל קוראים כל השנה. אמן. קוראים לי לירון טעני, ולפעמים אני די מרוצה מהשם שלי. עוד מעט יהיה כאן שי אביבי, שכמו אורי גוטליב, פעם הוא היה בטלוויזיה. סתם, באמת. והוא יארח כאן המון המון אנשים טובים. תישארו איתנו כאן ברדיו מהות החיים. אתם יודעים מה? אתם יכולים לבוא כל יום בשנה. תודה רבה, עד כאן השידור שלנו.